היום שישה ימים לעומר, היסוד שבחסד. היסוד שבחסד הוא מגלה לי סוד מאוד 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 גדול, שזה המדהימות שיש בכוח היסוד. כוח היסוד הוא בעצם היכולת שלי המדהימה והמבורכת להיות באיזושהי בהירות מסוימת, איזושהי מטרה, איזושהי הכוונה פנימית, פנינו לאן. וחסד זה הטבה, זה לעשות טוב. וזה כל הפעולות בעצם שאני פועל במהלך היום, היממה והחיים בכלל. ויסוד שבחסד זה בעצם הגילוי הזה שאני מגלה שמאחורי כל פעולה שאני עושה במהלך הזמן, בין אם זה לקום בבוקר ובין אם זה לדבר עם חבר ובין אם זה להרים טלפון למישהו ובין אם זה לשכב לישון, וכל פעולה ופעולה שאני עושה יש בה איזשהו יסוד מנחה, יש בה איזושהי טרגט, איזושהי הכוונה מסוימת. ויש לי פעם בפעם איזה עניין לבקר באותה הכוונה, באותה מטרה, כיוון שלפעמים אני מגלה שהמטרה הזאת היא ממש משרתת את החיים שלי ואני שמח בה, ולכן יוצאים משם פעולות מאוד מאוד טובות ומשמחות. ולפעמים אני מגלה שיש שם איזה סתירה עם מה שאני רוצה לעשות, עם הטוב שאני באמת רוצה לגלות. לפעמים אני, ואיך אני מגלה את זה? בחסדים שקורים, בפעולות שקורות איתי במהלך היום. אני מגלה שהפעולות האלה, נגיד, הן לא פעלו טוב. אני הרגשתי לא שלם איתם. ואז אני אומר, רגע, למה אני פועל אותם, את הפעולות האלה? יש שם איזשהו הבנת יסוד שמנחה אותי. אז אם אתה מגלה במהלך היממה הזאת שפתאום פעלת איזושהי פעולה שהיא לא התיישבה אליך, ואתה מנסה לבדוק מאיזה מקום היא נבעה. כמו למשל, אני מבין שאני קמתי בבוקר במקום מאוד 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 עצבני, כי אני מגלה שרק עצבנות גורמת לי לקום בבוקר, או רק אשמה גורמת לי לקום בבוקר. אז אני אומר, משהו פה ביסוד מבקש בקשה אחרת, ואני אנסה להתאמן על היסוד שבחסד, שזה בעצם מגלה לי שאני יכול, אני אנסה לקום יום אחד בשבוע, או יום אחד בכמה ימים, פעם אחת בכמה ימים, לקום מתדר אחר, מאנרגיה אחרת, מזווית הסתכלות אחרת ושונה לגמרי, ממקום שמח יותר. שהיסוד של החסד ישרת את החסד, ושהחיים שלנו ישרתו את עצמם ואת הלמעלה ואת הכל, את כל המערכת המופלאה הזאת.